ערב טוב ושלום לכולם. אחרי שנגמרה דרמת הכיסאות, אני יכולה רק להגיד שבעניין מזג האוויר אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. אז תהנו ממה שיש. ערב טוב ושלום לכולם. שמחים לראות אתכם כאן מול מופע הקונחייה הראשון של קורס הקיץ היוקרתי של קשת אילון. שמחים במיוחד שהצלחתם לאסוף את עצמכם ולהגיע למרות המתח והתקופה בה אנחנו נמצאים. אתם עומדים לשמוע את מיטב הכישרונות של הגליל המערבי בשירי יונתן גפן. אין ספק כי אם הוא היה שומע את החדשות, בוודאי היה מתהפך בקברו. הקונחייה השנה נבנתה על ידי אשת אילון, ואנחנו מודים למנשה תמיר ולצוות העובדים על הרמת הכפפה לבנייה לא פשוטה זו, לשיפוץ וצביעת החלקים שנראו לפני הטיפול שלהם פשוט נורא. תודה. תודה נוספת למועצה האזורית מטה אשר ולעומד בראשה משה דודוביץ', שבלי היסוס, ברגע שביקשתי תמיכה להפקה זו, גם הוא הרים את הכפפה. תודה אחרונה לאושיק, שאסף את המוכשרים ביותר, עשה חזרות, סחב ציוד ומה לא, והכל בקול, כמו שהוא אומר, רק כדי שנוכל לשבת כאן כולנו בחום הזה וליהנות. בקשה אליכם הורים, שמרו על הילדים לצדכם וגם את בעלי החיים, מבטיחה הנאה צרופה. אושיק, בבקשה. ערב טוב, תודה לכולם, כיף שבאתם. אנחנו עושים כבוד ליונתן גפן שהלך מאיתנו השנה, אחד היוצרים המוערכים והאהובים והמוכשרים. היה לנו מאוד כיף ואף מאתגר לעבוד על השירים של הערב הזה. ונמצאים איתי כמה חבר'ה מוכשרים פה שאני אציג אותם בהמשך, ועוד כמה מוכשרים שיעלו על הבמה אחרי זה. ובגלל שהקהל מורכב לפחות חצי ממנו מילדים, אנחנו הולכים לכוון קודם כל אליהם. כשאני אומר את זה אני מתכוון לשירי הכבש ה-16. לשיר הראשון אני רוצה להזמין שתי בנות מוכשרות, רות קורגן מצפת, אפשר כפיים, ושדה בן ברוך, שכרגע היא בחיפה, אבל במקור היא מכמהין, היא לא המציאה, היא אומרת שיש יישוב כזה, זה לא בגליל. אמרתי לחבות ניידים? לחבות. שבאתם. עוד מעט תשמעו שירים שכבר שמעתם. שלום אמאות. אנחנו נתחיל עוד מעט. אבל לפני זה תגידו לי, איך שיר נולד? איך שיר נולד? כמו הצחוק. כן, זה מתחיל מבפנים ומתגלגל החוצה. איך שיר נולד? כמו תינוק. בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים, ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד. איך שיר נולד כמו תינוק. מחבר שלוש מילים, מחמם על אש קטנה ורץ מהר להביא בצל מהשכנה. מוסיף שני חרוזים, קצת פלפל, קצת מלח, מערבב שלושה כבשים וזורק קובייה של קרח. לא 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 לא
חשוב מאוד שהקרח יהיה חם. יודע שחם, אבל אנחנו חייבים להרים את האנרגיות. אוקיי, השיר הבא אני רוצה להזמין את בנות אילון, לינת וליטל, לינת קרימיסי וליטל ברות. מאין הן יגיעו? השיר הבא קוראים גן סגור, ויונתן גפן כתב אותו על הבאסה הזאת של ילדים, של להגיע לגן סגור ואיזה מין תחושה זה עושה להם בגוף, אבל איכשהו הוא הצליח לעשות את זה טיפה כיפי, על אף שכאילו הרעיון הוא קצת עצוב. כאלה נמוכים ובלי צבעים, כי הגן שלנו סגור. קוביות נרדמות מסודרות בשר, ואין שם אף ילד שיבנה מהן מגדל. קוביות נרדמות מסודרות בשר, ואין שם אף ילד שיבנה מהן מגדל. כמה אקורדים. אוקיי, לשיר הבא אני רוצה להזמין לשיר את הילדה הכי יפה בגן, מישהי שכנראה הייתה הילדה הכי יפה בגן, יוני יחיאלי, ואני לא אומר את זה כי היא משפחה או משהו כזה, טוב, אולי קצת. יוני יחיאלי, בת אילון, כרגע מפלך. גם לכם חם? תרימו יד, ילדים, חם? יאו, עבדי. זה לא חום, זה הלחות. וכמה שמביטים ביותר רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה יפה בגן. כשהיא מחייכת גם אני מחייכת, וכשהיא עצובה אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה כשאת הילדה הכי יפה בגן.
וכמה שמביטים בה יותר רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה יפה בגן. כשהיא מחייכת גם אני מחייכת, וכשהיא עצובה אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה כשאת הילדה הכי יפה בגן. השיר הבא כתב יונתן גפן על מצב שדי מפחיד ילדים, רעמים וברקים, אבל איכשהו הצליח להפוך את זה לכזה שיר כיפי ונעים. ולשיר הזה אני רוצה להזמין ניצה, המנכ"לית של קשת, אמרה לי, תקשיב, יש מישהי ששמעתי אותה שרה, אתה חייב להביא אותה. אז הבאנו אותה, אגם פרטליס מקיבוץ עין המפרץ. שימו לב לבחור מאחורה על הפסנתר, תכלס הוא היוני רכטר שלנו, הוא בן 17, קוראים לו עד דן אבומי אילון, תרימו לו. והוא שוטף כלים כבר יומיים רצוף. נדב חביב מכפר החורש, בס, חבר ילדות מכיתה ד', סובל אותי. עומרי זיכרון מכליל, כישרון עולה. אנחנו ממשיכים. אתם אמיצים, כל הכבוד, אתם מחזיקים יפה יפה בחום הזה. לשיר הבא אני רוצה להזמין זמרת מהממת, שגלעד אמר לי, תקשיב, אני שמעתי פה בקונסרבטוריון איזה מישהי ששרה והיא בלטה באופן יוצא דופן. קוראים לה רומיה מיכלין, והיא מקיבוץ יסעור, תרימו לה, מלא כפיים.
שימו לב. שנייה, אני מחליף מילה עם הנגנים, בואו מפטר אותם. עכשיו אני רוצה להזמין באמת, באמת, את אחד הכוכבים הכי גדולים בסביבה. אנחנו נרד לנוח ולהעביר מגבון. קוראים לו אביתר חזן, הוא נגן פסנתר מדהים וגם שר מהמם, והוא הולך לשיר שיר פגז. אביתר חזן! Thank you.
עכשיו בין המצולות ויוצא מהמסלול כל העננים בוכים בבת אחת רק שלא יהיה מבור יש אחת אביתר חזה, מספר אחת. אני רוצה להזמין עכשיו רביעייה של חלילניות, קוראים להם צליל אציל. ובזמן שהם יתארגנו, אנחנו נביא לכם הכל, אתם הטלנטיות, תעלו לבמה.
אז אני אציג אותם שוב. צליל הציל, שהן. פיה נווה, רבקה דרור, דורית ורמן, חנה מק ניקולס. בבקשה. זה עדיין עובד. תודה לצליל הציל. יאה, כפיים. עד עכשיו התעסקנו בכישרונות מהאזור. ועכשיו, בגלל שאני עברתי את ה-10 שנים האחרונות באזור מועצה אזורית מגידו, אני רוצה להזמין כישרון שהבאתי משם, מהשמורה הביוספרית, כמו שאני אוהב לקרוא לזה, וגם הם. לשיר קוראים שיר בן 40, הוא מהרכב קצת אחרת, זה משהו כזה רוק מתקדם כזה, אבל זה שיר מהמם ואתם תעופו עליו, ואתם הולכים לעוף על הזמרת הזאת. קוראים לה אלמה לישינסקי שפירה. כפיי! אנשים הופכים קשים
הפרטים יוצאים ממנה נזכרים. יש הפוחד מהדממה, יש שם גלה בנשמה. לשיר הבא קוראים אבא סיפור, וילדה, רציתי שאבא וילדה ישירו את השיר הזה, וילדה כבר יש לנו, אז בואו נזמין את אבא שלה, עידן שפירה. ילדים, אתם מהממים, אבל אתם חייבים להיות יותר בשקט. ואולי
הכיסא שלי אני שיעור אבא סיפור אני לא יכולה לשאול ירח מסתכל לי בחלום עוד מעט אני אהיה גדולה יותר מדי אז אבא עוד סיפור אחד ודי יום אחד בן המלך התחפש לנסיכה התחתן עם הצפרדע והכל נשאר בתוך המשפחה אישר מעין השופט, איתן שפירה, ואלמה לישינסקי שפירה. איזה מהממים. טוב, נפוטיזם וזה, אני רוצה להזמין שוב לבמה את יוני יחיאלי. כפיים. טוב, אתם מכירים את זה? שיר מעולה, שימו לב. ברשותכם, שנייה. איזי, אני יודע שאתה לא אוהב שמכוונים על הבמה, אבל אני חייב. לומדים לחיות עם זה כך פחות אבל עוד כואב לומדים לחיות עם זה כך פחות אבל עוד כואב הלאה כפיים אפשר להמתיק אין קץ לבריחות זה לא נעלם רק רחוק או נדם זה כואב אבל פחות לא נעלם רק רחוק כואב אבל פחות פחות
פחות אבל יוני יחיאלי. תודה. וואי, אתם כיפים. חם אבל כיף. קיצר, כמו ששמתם לב, יונתן גפן כותב שירים מדהימים, ובאחד הערבים הוא ישב עם חבורה שנקראה חבורת לול. חבורת לול היו צבי שיסל, שלום חנוך, יונתן גפן, אריק איינשטיין ועוד מלא חברים. קיצור, אז הם אמרו, טוב, רוצים לכתוב שיר, איך נכתוב שיר? כל אחד יכתוב משפט אחד ונגלגל את זה, מן משחק כזה, אתם מכירים שכל אחד כותב, מקפלים, כותב, מקפלים, ובסוף יוצא שיר. אז יצא שיר. ואם תקשיבו למילים ותשימו לב למילים שאין קשר, אין קשר בין המשפטים, ובכל זאת שיר מדהים, שימו לב. לא הצגתי את הזמר, נכון. זה אני. אני שר. יום אחד יום אחד שם נולד את הייר ביער ורקמה מחוטים של זהב בן מלך קטן בן חורגת וסוס לבן יום אחד בית כאן ונפתח השער נסיכה יפה נרדמה על קרן של אור באורח על סוס שחור שירו למה לא למה לא, למה לא עכשיו מה שבטח יבוא מחר לא היה, לא היה סוס לבן נסיכה ביער לא היו אגדות מעולם, היה רק חלום, לא באושר אחד היום. לא היה, לא היה שלום. למה לא? למה לא עכשיו? מה שב...
בטח יבוא רק מחר. למה לא? למה לא עכשיו? מה שבטח יבוא מחר. אבשלום, אבשלום, כמו חלום, כמו חלום בקיץ. למה לא, למה לא, למה לא יבוא כבר עכשיו מה שבטח יבוא מחר. מה שבטח יבוא מחר. מה שבטח יבוא מחר. שבטח יבוא מחר. זה סמינר קלאסי, והייתה לנו הזדמנות לעשות קצת רעש, אז למה לא? טוב, זה נגמר. השיר האחרון. תשאירו אותו איתנו, כי זה כל כך אקטואלי מה שקורה כאן עכשיו. קוראים לו יהיה טוב, ושימו לב לטקסט שלו, הוא גם אופטימי וגם עצוב וגם הכל, וזה כל כך מדבר. אז אנחנו נתחיל לנגן את השיר הזה, ולאט לאט יעלו איתנו, יעלו ויבואו עוד חבר'ה. כן, לינת, גם את. היא טוענת שהפתעתי אותה, וזה לא כתוב לה בחוזה, אבל היא תעלה. רציתי להגיד על השיר הזה שמי שלחין אותו זה דיוויד ברוזה. דיוויד ברוזה התחיל בתור צייר, ויום אחד קלפטר לא היה זמין, אז יונתן גפן אמר לו, בוא, צריך אותך לנגן גיטרה, וככה הקריירה שלו התחילה, וככה הערב שלנו נגמר. שכחתי את הדרך, אבל אני עוד כאן. ויהיה שירו טוב, יהיה טוב, כן. לפעמים אני נשבע, אז הלילה ילדים לובשים כנפיים ועפים אל הצבא, ואחרי שנתיים הם חוזרים ללא תשובה. אנשים חיים במתח, מחפשים סיבה לנשום, ובצנעה לרצח מדברים על השלום. ובשמיים עננים לומדים לעוף, ואני מביט למעלה ורואה מטוס חטוף. ממשלות של גנרלים
שחילקו לנו תנור לשלהם ולשלנו מתי נראה את הסוף הנה בא נשיא מצרים איך שמחתי לקראתו פירמידות בעיניים ושלום במקטרתו ואמרנו נשלימה ונחיה כמו אחים ואז הוא אמר קדימה רק תצאו מהשטחים עוד נגור זאב עם כבש ונמר ירבץ עם גדי אך בינתיים אל תוציאי את ידך מכף ידי פעם אחרונה שירו ויהיה ושזה עזר במשהו. תודה לכולם. אני רוצה להודות. שימו לב. אני רוצה להודות לבורי סיפר על הסאונד המדהים שהיה כאן. אני רוצה להודות לדור סורקיס על הבקליין ולעודד אלעזרי על כל זה הכל, על העבודה המדהימה שהוא עשה כאן. תודה לניצה. שסובלת אותי. תודה לנדב חביב על הבאס, לאוהד דנה על הפסנתר, עמרי זיכרון, טופים, רומיה מיכלין, אגם פרטליס, לינת קרימיסי, ליטל ברות, שדה בן ברוך, רות קורגן, עידן שפירה, אלמה לישינסקי, שפירה, תודה לטל הצלם המאמן.